מה? מי? הנה, שם. החנות של חבר שלי, תמיד שאני עובר פה, הוא סגור. וואלה. יש לי פה חבילה בשביל אותה. אכפת לך זה עיכוב של חצי דקה. לא, לא, לך על זה. זה בקבוקים לתינוקות, לא זוכר. מה זה, יאללה, שאני פה, והוא פתוח, ואין לי מקום איפה להחנות. אז שים אורות מעבירים, אני פה באוטו. לא, עזוב אותך, נו. שוטר יבוא, ייתן לי עכשיו דור, לצאת לקורס נהיגה מונעת. לא מתאים. טוב, עזוב. אני יכול אם אתה רוצה. מה, לתת לו? לא, עזוב, לא נעים. למה מה? זה שטויות. אתה בטוח? כן. וואלה, תשמע, אתה מלך. תדע לך, אתה מלך. בכיף, מה, אני אגיד לו שאתה בחוץ? לא, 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 אל תגיד לו שום דבר. פשוט כנס, שים את זה על הדלפק ויצא החוצה, צ'יק צ'אק. בסדר? כן. אני מחכה לך פה. שומע, אחי? בדיוק השליח שלי בדרך למסור לו את החבילה. מה אתה דואג? אף אחד לא יעכב אותו. גם אם מפכ"ל משטרת ישראל בכבודו ובעצמו יתקל בו ברחוב, הוא לא יחשוד בו. תהיה רגוע.